כמו שאתם רואים היום, פתחתי ערוץ חדש. אנחנו עכשיו נתחיל טורניר, ונעשה פרק ראשון. כן, אז גם הוא פתח ערוץ. אז עכשיו נתחיל משחק. אתה נראה יותר קול ממני. מי שיכול או מי שרוצה, זה בחינם לעשות סאב או לייק לערוץ. למה שזה לא יהיה בחינם? זה בחינם, אבל זה רק עוזר לי ומתעודד לעשות עוד סרטונים. אוקיי, אז... וממש בקרוב יהיה פתיחת תיבות. כן, גם אני הולך לעשות לכם פתיחת תיבות. אז רק שתדעו, זה חבר שלי שגם הוא, הסברתי לו איך לעשות ערוץ ואיך לצלם. תסביר לצופים שלך. אתה תסביר לצופים שלך, אני אסביר לשלי. בסדר. אז חברים, אני אתחיל עוד משחק. ממש בקרוב אנחנו... המשחק האחרון של הסרטון. אוקיי. היום אנחנו הולכים, לא היום, מתישהו נעשה לייב של 6 שעות בדיוק. לייב שיהיה כל מיני דברים מגניבים, כל מיני קטעים, צחוקים, ויהיה הפסקות. מתישהו נעשה את זה באמת. אוקיי. ידעתי שעושים לי, ידעתי. אני מוכן. לעשות לוג פרדיקשן, איקון, לכן צו, ואין פרדיקשן. מי שרוצה לדעת, אז תסביר לצופים שלך שאתה יותר טוב ממני. טוב, אני יותר טוב ממנו, שפעם הוא היה בארנה 10, אבל הוא ירד. הוא נשבר, התרסק לו הטלפון, ועכשיו הוא ארנה 8. כן, אני לא משחק הרבה גם עכשיו. שמתי על הספרקי שלו גרביה. מצוין, זה הקונטר המושלם. לא, אל תראה לי הוא יראה לי בוויזארד. דווקא בוויזארד מכל הסקלטונים שהיו סביבו. אני שונא את האליצר קולקטורים. כן, שלא תיפגעו, אבל זה קלף מאוד צנוע זה. גם עליי. כאילו, אם אתה משתמש בו זה לא שנוא, אבל אם משתמשים מולך... ואם יש לך דק טוב איתו. אם יש לך דק עם המון... כי זה מביא לך אליקסר וזה ממש לא פייר. זה גם טוב לעשות עם אליקסר קולקטור דק עם המון אליקסר. פעם זה, אתה יודע שפעם זה היה ל5 טיפות. כן. שינו את זה, איזה סתומים. זה מספיק 5. אני לא יודע אם עושים את זה עכשיו על טיפה, תחשוב. יאללה, לא ניצחתי. עשית טאוור. אוקיי, לגמרי. כמו שאתם רואים, אנחנו הולכים לעשות עוד משחק אחד. זה המשחק האחרון שלי להיום. נראה לי שאני אפסיד, אבל מה זה משנה? כמה שאתם צפיתם. אנחנו מול דנקיר. אני אסביר לכם גם את זה אחרי הסרטון. בואו נקווה שהפוש שלי יעבוד. אוקיי, ממש לא טוב. הוא עד כדי כך רוצה לנצח. אוקיי. טוב, כמו שאתם רואים, עשינו לו הרבה דמג'. אז עכשיו, בואו נראה מה שנעשה לו נגד הבואולר. כנראה זה הסרטון הראשון שלך, אורי? כן. וואי, הבלון שלי עובר בין אליקסר קולקטור לאליקסר קולקטור, אני רואה. שתי לבה. תסביר לי אחרי זה. טיטה, תעצור שנייה. לא, רגע, יד שלי, שמתי לו בלון. זה בלון טוב. האם אני מנצח? מהפך אדיר! איזה מהפך, חברים, זה היה המהפך המושלם. טיטה, עצרתי כאן? לא. אוקיי, אז חברים, זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם איתי ועם חבר שלי. ויאללה, ביי. אוקיי. יש עוד דקה וחצי בערך. הנה, עכשיו תקשיב. אתה לוחץ על הכי ימיני כשאתה מסיים את זה, בסדר? כן. זה יפה לך משהו לחץ על הכי ימיני. אתה מחפש כאן את הסרטון שלך. תזכור כמה דקות הוא. למה? אתה רואה
כדי שתדע שזה הסרטון. מי לימד אותך? מישהו ביוטיוב. אז אתה רואה איפה זה? זה... רגע, אתה יודע כמה דקות זה לקח? כמה? זה נראה לי זה, לא? בוא נראה בסוף. סולח לשם מדי כדי לנגן וידאו. שיט. קיצור, אולי תיתן לי באמת את המתן. עוד שנייה, נגמר לי הסוללה ואנחנו באמצע סרטון. אוקיי, כמה סוללה יש לך? זה לא רשום, אבל אדום. נותן טיטה דחוף, אתה ולא באמצע סרטון. רגע. אני שולח את זה ליוטיוב רק. איך אני אקרא לזה? נקרא לזה... אוקיי, זה. כך. דחוף. יש לי 3%, אבל כך. 4. אני מהר עושה את זה. כותרת, איך אני אקרא לזה? טוב, אני אחליט איך לקרוא לזה. מה, אתה הולך? טיטה, חכה שנייה. אני פשוט מחליט איך לקרוא לזה. טוב, כמו שאתם רואים, ניצחתי. עכשיו... אתה יכול כבר לגמור את הסרטון. עכשיו אנחנו מסיימים, וואו, 36 גביעים. וואי, זה הרבה יחסית לטורניר. נכון? טוב, אז אתה רוצה לסיים את טוב, הסרטון? יאללה, אנחנו מסיימים את הסרטון. גם אני צריך ללכת. סיימנו סרטון, יאללה ביי. טוב, יאללה ביי.